אפסה ונהפוך שני זרים אבודים ויפים בנצח של זיכרון. מה יקרה אם נפתח חלון ונשטוף את הכל? הדמעות ינקו אותנו והזמן משתנה גם אנחנו איתו. מה שעוד אגלה רק שם אוכל להבין. הזמן יעבור והריח כבר לא ימלא את חיי, ומתי יתגלה אליי שאנחנו בכלל הרבה יותר חזקים. זה יבוא אליי ואבין את הכל.